הראשונה הייתה מהזמנים הקשים ביותר שידע עם ישראל בתורדותיו. בתקופת מלחמת העולם השנייה הייתה כבר שואה איומה ונוראה מעם ישראל. השם יתברך ברחמיו הרבים הקדים רפואה למכה, ובתום מלחמת העולם הראשונה שלח שליח נאמן, איש אלוקים קדוש, מעובר בנשמת הארי ז"ל, ובידו תרופה כנגד הגלות האיומה וגזרת השואה שהנחה והתקרבה. הלא הוא המקובן האנוקי, הרב יהודה לייב הנביא אשלג, בן הסולם, זכותו יגן עלינו אמן. ותדע נאמנה שעדיין לא היה מזמן הארי ז"ל עד היום הזה מי שיבין את שיטת הארי ז"ל, עם שורשו וכו'. והנה, ברצון העליון יתברך, זכיתי מעיבור נשמת הארי ז"ל, לא מפני מעשיי הטובים, אלא ברצון עליון, שנשגב גם ממני עצמי. למה נבחרתי אנוכי לנשמה נפלאה זו, שלא זכה בה אדם מעת פטירתו ועד היום, ולא אוכל להאריך בעניין זה, מפני שאין דרכי בזה מדבר בנפלאות. בן הסולם, זכותו יגן עלינו, צפה ברוח קודשו את מלחמת העולם השנייה והשואה כ-20 שנה לפני שהתחילה, ולכן כבר בשנים תרע"ז ועד תרע"ט 1917 עד 1919 למניינם, הוא ערך וזעק בחום כוחו בפני גדולי רבני אירופה שיש גזירת קליה על יהודי אירופה רחמנא ליצלן, ומשמיים נותנים 20 שנה לבטל אותה. הוא הריש עולמות, בכה, התחנן, ניסה לשכנע מהכתובים והביא את דברי הרמח"ל הקדוש שרק לימוד הזוהר ללא הפסק יכול להצילנו מהגזירות הקשות רחמנא ליצלן, וזאת התרופה להצלת יהודי אירופה מהשואה המתקרבת. ועל כן הזהיר שחייבים לגמור 1,000 סיומים של ספר הזוהר הקדוש בשנה אחת, בסוד האלף נחש שלמה, על מנת לבטל את גזירת הקליה מעל יהודי אירופה. הבטחת הרמח"ל הקדוש, זכותו יגן עלינו אמן. ביטול הגזרות על ידי לימוד הזוהר בלי הפסק, מתוך איגרת פ"ו למהר"י בסאן. וזאת ידעתי אגיד, כי ודאי נתרבה קטרוג עד שהיה יכול להגיע חס ושלום אל מקום גדול. ואנו, תהימות מהן, הקדמנו, וירצה השם, יהיה לכל ישראל רפואה למכה. כי זה 5 חודשים בקירוב כבר ראינו את הנולד, והתחמנו בתיקון גדול, כאשר אומר עתה לכבוד תורתו. וזאת העצה היעוצה לכל קהילות קודש איטליה. ישמרם צורם, להינצם מרשת זו תמנו שונאיהם. ובוודאי היה להם מפקח על זאת, ולא יחדנו, כי רב הדבר ועצום מאוד. זה הסדר אשר שמנו בבית מדרשנו, כי כבר ידענו מה שכתב רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר פרשת ויצא, דף קנ"א עמוד א', בעוד דהי קום לא פסק דיבור שרתא ויחנא ועמדה לא הצטריך אורייתא למפסק, ושם למען המעט קום זימנה דהקימיה יחדון בה באורייתא לא יכין סמך מם בהו,
ועם כן שמנו עצמנו מקבוע נימוד שלא יהיה לו הפסק כנן, וזה משפטו של בית המדרש. שבעה בחרנו אשר התנדבו לזה, מקיים להם להיות בין כולם, לומדים תמיד מן הבוקר ועד הערב. כל הימים לא יחשו, והם עשו ביניהם תנאי שהלימוד הזה לא יהיה אלא לתיקון כל ישראל. ואם כן, כולם כאיש אחד יחשבו, ולא יעשה שום אחד בשביל עצמו, אלא בשביל כל ישראל. ובסדר הזה יתחינו. מיד אחר תפילת שחרית, ישב אחד במקום אחד אשר הוכן לזה, ושם ילמוד שיעור קבוע לו עד בוא השני, ויקח ממנו הספר עצמו, וממקום שהוא מסיים שם יתחיל עד בוא השלישי ויקח ממנו, וכן יקיפו וינחו עד צאת הכוכבים, דבר יום ביומו. וכל אחד בשעת לימודו יהא דינו כמתפנן תפינת 18, שלא יוכל להפסיק בשום מין הפסק שבעולם, ולא יסיים לימודו עד שיתחיל השני, באופן שרגע אחד לא ייפסק כל התורה. והלימוד הוא ספר הזוהר, תיקונים וזוהר חדש, ונמצאו לומדים בכל שבוע כל זה. וזה ידענו, כי בחר השם בזה לבטל כל גזרות קשות, ובפרט להיות מחומה אל הגזרה הקשה חס ושלום. ועתה, אם ישמיכו חכמי ישראל את הדבר הזה אחרי גבם, כי אני, אם מראה הישר חני, הייתי קובע הדבר הזה בכל מקום. אבל כבוד תורתו ייקח את העצה הזאת ויהיה לו מזכות, כי אין כמוה מטובה מכל ישראל, וכל אחד במקומו יוכל לעשותו, כמו דבר קשה וכנן. הרמח"ן הקדוש זכותו יגן עלינו מגנה שבסוד התיבה נעשה הזוהר, ולכן כל מי שיתדבק בזוהר הקדוש בורח מן הסיטרא אחרא וינצל מחברי משיח. בריחת רבי שמעון בר יוחאי עשתה עניין התיבה שבסודה נעשה זוהר אשר בו נכננו כל השישים ריבו נשמתין כמוזכר בתיקונים, ואז נחשב זה לבריחה כננית מכל ישראל, עד שבסוף הימים לא יצטרך עם היציאה. וזה שכתוב בישעיהו נ"ב, כי לא בחיפזון תצאו ובמנוסה לא תנחון, כי הולך לפניכם השם ומאסיפכם אלוהי ישראל. והאמת היא כי ספר הזוהר נשאר אחריו מברכה, אחרי רבי שמעון בר יוחאי, שכל מי שידבק בו בזוהר הקדוש נקרא שבורח מן הסיטרא אחרא, עד שלא יצטרך לו באחרית הימים אין היציאה. והודיעך מה תועלת נמצא בזה, והאמת היא תועלת גדול הוא, כי הוא הצנה מעברי משיח. ושומעם זעקת ליבו הטהור ודבריו הקשים מנסו, נתקשו רוב ראשי הקהילות היהודיות להאמין שמרחפת עליהם גזרה כל כך קשה, ובפרט על רגע זכויות האזרח שעונקו מיהודי פולין לראשונה בתולדותיהם. קיום ההכחדה היה נראה כבלתי מציאותי, ובפועל גמרו רק 600 סיומים. אמנם היו רבנים חשובים שהיו שותפים לדעתו שחייבים לברוח מארץ ישראל, כמו הרבי מוסיאטין והרבי משומר אמונים, זכותם יגנו עלינו ועוד, אך הם היו מעטים. ובשנת תרע"ט 1919 למניינם, צעק בעל הסולם זכותו יגן עלינו בקול גדול שכבר נגזרה הגזרה בשמיים. בצר לו כשראה שאין לו יותר יכולת של ממש להשפיע
לימוד הזוהר הקדוש באופן הנדרש, ולא העניין העלייה לארץ ישראל, החליט הוא ובני ביתו לעלות לארץ ישראל, ועשה זאת בשנת תפרש פי א', 1921 למניינם. ואכן, לצערנו, פרצה שואת הגרמנים ימח שמם בשנת תפרש צדיק ת', 1939 למניינם, בדיוק כפי שחזה, 20 שנה משנת תפרש עין ת', 1919 למניינם, ונהרגו 6 מיליון יהודי אירופה על מזבח השם, השם יקום דמם. מאחר שהנאצים ימח שמם קילו מיליונים רבים בשואה האיומה, הם החליטו לעלות מארץ ישראל ולעשות שם קריה בשארית הפנתה. הצבא הנאצי ימח שמו התקדם והגיע עד סוריה במהירות, ומשם חשבו להתקרב מעבר ארץ ישראל. סכנה רחבה מהציבור כולו ומתח נורא שרר בין היהודים, שירבו בתפילה ותחנונים מפני בורא עולם שתתבטן גזרת הקנייה מעם יהודי ארץ ישראל. באותו הזמן ישב אז בחדרו רבנו הקדוש וקומוס בידו, כותב ומתרגם, מבאר ומברר את הזוהר הקדוש. ידוע ידע את ההבטחה כתובה בזוהר הקדוש, בדה וספר הזוהר יפקון בה מגנותה ברחמה. בזכות הלימוד בספר הזוהר נצא מהגנות ברחמים. זוהר במדבר פרשת נשוא קכ"ד, ולכן תרגם את הזוהר מלשון הקודש, כדי שכל יהודי, אפילו פשוטי העם, יוכלו ללמוד ולהבין את הזוהר הקדוש. ואמר שביום שיצא מאור הכרך הראשון, יהיה הרשע מפנה גדולה, וכך היה. ביום שיצא מאור הכרך הראשון מספר הזוהר עם פירוש הסולם, אז כבר נתפרסם שהנאצים ימח שמם ברחו מסוריה, מרוסיה, ושם נחנו את מפנתם הגדולה, וברוך השם ניצלה שארית הפנתה בארץ ישראל. בתקופה האחרונה אנחנו מקבלים מהשמיים אזהרות רבות. עם ישראל בארץ הקודש ובעולם כולו עובר מצרות גדולות ומשונות בגשמיות וברוחניות. כמו כן, יודעי דבר מזהירים שמלחמת העולם השלישית כבר עומדת בפתח, מלחמה גדולה ואכזרית שלא הייתה כמותה בעולם. מתח ופחד רב כבר שורר בארץ ובעולם, והמוסלמים והנוצרים רק מחכים הם הירייה הראשונה, הירייה שתפסיק את המלחמה האחרונה, את מלחמת העולם השלישית. עם ישראל, בואו לא ניתן להיסטוריה מחזור על עצמה. בואו ניכנס אל תוך התיבה וננצר מחברי משיח. בואו נתחזק בדברי קודשו שנתן האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, שהבטיח שבזכות הלימוד בספר הזוהר הקדוש נצא מן הגנות ברחמים. וכדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק.